אקסלנט יועצי משכנתאות ופיננסים, פותחים עבורכם את הדלת לעולם פיננסי מרתק. ברוכים הבאים אל עולם של פתרונות פיננסיים חכמים ויצירתיים. משרדנו יוביל אתכם בדומה לווייז אל היעד הפיננסי שלכם בבטחה. גישה אישית ללקוח מאפשרת לנו להבין את הצרכים שלכם ולהתאים פתרון משכנתה אידיאלי שיקדם אתכם לעבר המטרות הפיננסיות שלכם. באקסלנט יועצים, אנחנו מאמינים שידע הוא כוח. לכן, מומחי המשכנתאות והפיננסים שלנו ידעו לסחוט את הלימון עבורכם כדי להפיק ממנו לימונדה. משרדנו מתמחה בכל סוגי המשכנתאות. משכנתה לקהל מטרה, משכנתה הפוכה ומשכנתה לאיחוד הלוואות. גיוסי אשראי לעסקים, הלוואות בערבות המדינה. הלוואות גישור מסורבי בנקים. חזרה למערכת הבנקאית מחוץ בנקאית. מימון לאיחוד תיקים או סגירת תיקים בהוצאה לפועל, ואף מימון על מנת לקבל היפטר. שירות מקצועי ואישי המבטיח מעטפת וליווי מקיף. אנו באקסלנט יועצים פיננסיים ומשכנתאות, גאים ביכולת שלנו להתמודד עם אתגרים פיננסיים מכל סוג ולהפוך אותם להזדמנויות. הצטרפו אלינו היום ונתחיל לבנות את העתיד הפיננסי שלכם עם אקסלנט יועצים. הצלחה פיננסית מתחילה כאן.